אחמד, תודה רבה, ורה. אנחנו היום נפגשים בפעם ה-285, אם אני לא טועה, במסגרת לימוד יידיש וספרות יידיש דרך הזום. 285 פגישות זה לא דבר קטן. כל פגישה שלנו זה שעה וחצי, ואנחנו עושים את הפגישות האלה פעמיים בשבוע, ביום שני וביום חמישי. זאת אומרת שאנחנו כבר מאות שעות רבות מקדישים במשך 3 השנים האחרונות, פעמיים בשבוע, לקרוא טקסטים ביידיש, לתרגם אותם גם לאנגלית וגם לעברית, ולנתח אותם, to analyze, לנסות להבין את החשיבות ההיסטורית, הסוציולוגית והלשונית של הטקסטים האלה ביידיש. ואני, עד כמה שאני יכול, אני בונה את הפגישות שלנו על סמך טקסטים שיש ביניהם איזשהו קשר היסטורי והגיוני. אני לא בוחר את הטקסטים ביידיש כקוריוסיטיס. כל הטקסטים שאני בחרתי שנקרא במשך השנים, הם נמצאים על הרצף של תולדות לשון וספרות יידיש, שזו היסטוריה של התרבות הזאת, שאני כל הזמן אומר, כשפה מדוברת, היסטוריה של 1,000 שנה בערך, וכשפה כתובה ומודפסת, 750 שנה. ככה איך אומר הדובר ארמית, איך הוא אומר? לאו מילתא זוטרתא היא, זה לא דבר קטן. 100 שנים של דיבור וכתיבה והדפסה. מה קרה ב1,000 השנים האלה, כדי שנוכל להגיד היום, ואני אומר את זה ולא רק אני, שלשון וספרות יידיש זוהי ציוויליזציה שלמה, תרבות, שמי שלא לומד אותה, מאבד, מפסיק להכיר חלק חשוב ביותר ב-consciousness היהודית, הזהות היהודית בהיסטוריה. בעיקר מכיוון שיהודי מזרח אירופה, יהודי אשכנז, היו רוב רובו של העם היהודי במשך דורות רבים. והיום אני רוצה לדבר על שני מוריי והתרומה שלהם, their apport to לשון וספרות יידיש.
ואני רוצה לדבר עליהם מסביב לשני נושאים. שני נושאים שאנחנו משתמשים בהם, עושים אותם בפגישות שלנו בזום. אחד הנושאים זה התרגום של טקסטים ביידיש לעברית וגם קצת לאנגלית. תרגום. מה הוא הדבר הזה שאנחנו קוראים תרגום? בדרך כלל לא מדברים על זה. אומרים משפט אחד ביידיש, מתרגמים לעברית או לאנגלית והולכים הלאה. אבל מלאכת התרגום הוא אחד הדברים המסובכים ביותר. הוא מתרגם טוב. צריך לדעת לא רק את המקור, את השפה ביידיש, אלא שהוא צריך להכיר, למשל, אם מתרגמים את התנ"ך שכתוב בעברית ליידיש, הוא צריך להכיר את השפה העברית ולהבין את תולדותיה במשך 3,200 שנה. מישהו מכן יודעת מי תרגם את התנ"ך ליידיש לפני כ-115 שנה? אימי? את שומעת? I hear. What was the question again? The question is, who translated the Bible, the Tanakh, the Hebrew Bible, into Yiddish 115 years ago? Was that Yehoash? Right. Okay. And in a moment we will speak about that. לפני יהואש היו תרגומים גם כן של התנ"ך ליידיש, המאה ה-18, לפני הרבה שנים. התרגום של יהואש עד היום הוא קלאסי, הוא מדויק, ומשתמשים בו עד היום. יהואש היה משורר ביידיש וסופר ביידיש, דרך אגב, פואט ביידיש טוב מאוד, ואני חושב שלא מספיק חקרו את השירה שלו, ומגיע לו שנמשיך להתעניין בשירתו ובז'אנרים אחרים שהוא כתב ביידיש. אבל התרגום שלו, שהופיע, אם אני לא טועה, 1908, בין 1908 ל-1910, של כל התנ"ך. איך אמרתי קודם, לאו מילתא זוטרתא, זה לא דבר קטן. לתרגם את כל התנ"ך ביידיש. זה כמעט קשה להאמין שאדם אחד עשה את זה במאה ה-20. ולמה קשה להאמין?
מפני שלדעת את הלשון העברית של התנ"ך, זאת לא לשון של ימינו. נכון שאנחנו בדיבור בעברית וגם בכתיבה משתמשים בהרבה מילים וביטויים מן התנ"ך, אבל השפה העברית שיש לה 3,200 שנה, יש לה a lot of layers, הרבה שכבות של משמעות אפילו של אותה המילה. במשך 3,200 שנה מילה בעברית משנה את המשמעות שלה בדורות שונים. וכאשר יהואש מתרגם את התנ"ך ליידיש, וזה אני יודע, הוא עושה את זה לא רק מפני שהוא משורר ביידיש ויודע יידיש היטב, הוא גם מסתמך בתרגומים קודמים ממאות קודמות של התנ"ך ליידיש. התרגום של יהואש הופיע בשני כרכים של התנ"ך, תרגום ליידיש. אבל יש עוד כרך אחד שאנשים בדרך כלל לא מכירים. איפה שהוא, כרך שלישי, איפה שהוא רושם גם על איזה תרגומים ישנים של התנ"ך ליידיש, באיזה תרגומים ישנים הוא נעזר. אפשר להגיד כמעט אבל לא כמעט, אפשר להגיד שהתרגום של יהואש ליידיש מסתמך גם על מחקר שהוא עשה, איך תרגמו במאות קודמות את התנ"ך ליידיש. תרגום ומחקר הולכים ביחד במה שיהואש עשה. עכשיו, לפני כשנתיים, שנתיים וחצי, אפרים ברקוביץ', שאתם מכירים או צריכים להכיר, כשאנחנו מקליטים ביוטיוב, אנחנו נעזרים באתר שלו כדי להעלות את הפגישות שלנו ביוטיוב. אפרים ברקוביץ' בא לקבוצה שלנו, כשאתם עוד לא הייתם, אני חושב, ואת היית כשברקוביץ' קרא את יהואש ביידיש אצלנו? לא הייתי. לא הייתי, ואימי גם לא הייתה, אבל אנחנו קראנו בקבוצת הלימוד שלנו, בהתחלה, כמה עמודים ביידיש עם התרגום של יהואש. ואני אביא רק דוגמה אחת, שלדעתי היא תמחיש לנו, she will make it real, מה יהואש עשה. דוגמה אחת, קטנה מאוד. אבל לפני שאני מביא את הדוגמה, אני דאגתי היום, כשעבדתי עם גליה בבוקר, ביקשתי ממנה שהיא תצלם 7 עמודים של פרשת נוח בתורה,
מהתרגום של יהואש ליידיש. והיא עשתה את זה מתוך מהדורה שבכל עמוד יש גם המקור בתנ"ך בעברית וגם התרגום של יהואש ביידיש. ואני אשתדל בקרוב לשלוח לכם, לכל חברי קבוצת הלימוד, את העמודים האלה. אני ארצה שכשנגמור עם שלום עליכם, אנחנו נקרא כמה עמודים מהתרגום של יהואש. ולמה? בגלל כמה סיבות. ואני אומר, אני מדבר עכשיו על עצמי, אני אומר, כאשר אני קורא בתנ"ך בעברית, ולא מבין ביטוי בעברית, מה אני עושה? אני הולך לתרגום של יהואש ביידיש. ואז אני מבין. אתם יכולים לשאול אותי, how come? איך זה יכול להיות? מה? יידיש פותח לך קופסה נעולה בתוך התנ"ך בעברית, יידיש יותר מלמד אותך מה כתוב בתנ"ך בעברית? עוד מעט אני אענה לך. אבל יש עוד מישהו שאמר לי אישית, הוא אמר לי, כשאני לא מבין מילה בתנ"ך, אני הולך אל יהואש לתרגום ליידיש, ואני מבין. ומי זה היה האיש? לא פחות ולא יותר מפרופסור שמואל ורסס, זיכרונו לברכה, שבזמנו היה ראש החוג לשפה העברית, שנולד בווילנה, ויידיש זה שפת אמו. אז אני חוזר לשאלה שאני שואל, למה זה קורה לי ולפרופסור ורסס, שידע עברית מצוין, למה נזקקנו לתרגום של יהואש? ורה, את יכולה לנחש? ורה? אני חושבת טוב, יידיש הייתה אצלך שפת אם, נגיד ככה, וכנראה שפרופסור גם אצלו זה היה שפת אם, גם אצלו, וכאשר מסבירים משהו בשפת אם, זה הרבה יותר, קולטים יותר טוב, נגיד ככה. ולמה? למה קולטים יותר טוב? אני מסכים איתך, אבל למה קולטים יותר טוב? תמיד כל דבר שאומרים לך בשפת אם, הוא יותר מובן. אימי, יופי. אימי, מה את אומרת? To translate I have nothing. Yeah, no, I don't think I can add. To translate it to English or what? No, I'm okay. I don't Okay. think I can add So anything. הבנת מה שוורה אומרת, נכון? נכון. עכשיו אני אנסה להסביר, ורה צודקת, אבל מדוע היא צודקת? מדוע, אני שואל את עצמי ואתכם, מדוע דבר שאדם שמע
בחייו בשפת האם שלו, ואמרנו שפרופסור ורסס ואני, יידיש זה שפת האם שלנו. מדוע דבר שאדם שמע בשפת האם שלו יותר מסביר לו טקסט שהוא למד? אני תנ"ך למדתי אחרי שידעתי יידיש, ואני מניח שגם פרופסור ורסס. אז אני שואל את עצמי, מדוע שפה שאדם שמע כשפת אם בילדותו יותר קרוב לליבו ולהבנתו משפה שהוא למד שפה העברית? אבל יש עוד סיבות, אבל אני שואל קודם כל את השאלה הזאת, אחר כך אני אגיד עוד סיבות למה שפת אם עוזרת. התשובה שלי היא שמה שאנחנו מכירים בפסיכולוגיה, בחוג לפסיכולוגיה, כשדיברו על איך משפיע החינוך בשפת הדיבור של האם על התינוק או על הילד, הם השתמשו בביטוי באנגלית, ואתם בטח תמצאו את הביטוי הזה והמשמעות הפסיכולוגית שלו בוויקיפדיה או בדברים אחרים. הם השתמשו במילה imprint. איך היינו אומרים בעברית imprint? היינו אומרים החותם הראשוני שהשפה עושה ללומד בילדותו. הרושם הראשון שמילים עם המשמעות שלהן עושות על הילד, זה כאילו הדפיסו לך במוח מילה עם המשמעות שלה. מישהו רוצה להוסיף או להגיד משהו על זה? אולי מישהו רוצה להסתכל אם יש באמת אימפרינט בוויקיפדיה, בפסיכולוגיה? דרה, אימי? I have a question. Okay. My mother tongue is English. Your what? And What? my mother tongue, my mama Russian is English. Yeah. So, you know, of course I read some of the Bible in English, but Right. after I started learning Hebrew, I always sort of had a feeling that I would, even though my mother tongue is English, that when I read the Bible in English, I always felt like I was behind a sort of a curtain. Like a curtain. Yeah. I was going to say a dirty window, but yeah, like a curtain. And Okay. until I looked at the original Hebrew, and Yes. then I thought, oh, now I see, because all of the English translations are different and they're all interpretations. But I wonder though, if that was a psychological trick I was playing to myself, because there's no reason that the Hebrew should have been so clear to me, because Okay. Hebrew was so far from my first language. But Very, then very interesting. I also wanted to one say... One moment. Oh, sure. I must say it in Hebrew for Vera, so she will understand what you're saying, because you are asking a very, very interesting question. Vera, אימי אומרת לי, כן? if אתה
יחיאל שיינטוך, אומר שהאימפרינט, הרושם הראשון של מילים שעושות על הילד, עם המשמעות, אם אתה אומר ששפת האם עוזרת לך להבין יותר את התנ"ך, אני אימי, אומרת אימי, יש לי פה שאלה. ואימי אומרת, שפת האם שלי זה אנגלית, לא יידיש. וככה אני גדלתי, ששפת האם שלי זה אנגלית. אבל, וקראתי, אומרת אימי, את התנ"ך באנגלית. אבל, היא אומרת, ברגע שהלכתי לטקסט העברי של התנ"ך, למקור, פתאום הרגשתי שתרגומים לאנגלית, למשל סנט ג'יימס, באיזה ורסיה קראת את סנט ג'יימס? King James. קינג ג'יימס, סליחה. Oh, yeah. Let's see. Oh boy. I'm a blank. כן, רק רגע. אני מנסה ורה, כי אימי אומרת, וזה נכון, שיש כל מיני תרגומים לאנגלית, ושהיא חשה שהתרגומים האלה, זה אינטרפרטציות, שבמילים אחרות, זה לא ניסיון לתרגם את המשמעות המקורית בתנ"ך, אלא שאלה תרגומים לאנגלית המפרשים, תרגומים שמפרשים את התנ"ך, וזו המטרה הראשונית, ככה אני מבין שהיא אומרת, ואז היא שואלת אותי ואותנו, האם זה נכון ברגע שהיא הלכה למקור בעברית, היא חשה שבאנגלית היא לא קיבלה את המקור, אלא היא כאילו מסתכלת על התנ"ך בעברית, כשהיא קוראת באנגלית, כאילו היא מסתכלת דרך וילון, לא ישר אל המקור העברי. והיא מתפלאה, שאף על פי שעברית זה לא שפת האם שלה, היא מרגישה, אם הבנתי, אימי, קרבה יותר גדולה לטקסט העברי מאשר בתרגומים לאנגלית. האם אני הסברתי, אימי, את השאלה שלך? Yes, but then the last part is, am I fooling myself? Because I don't really know the Hebrew. I just sort of felt like I was getting the root, you know. So אימי שואלת, האם אני מובלת על ידי עצמי, בגלל שאני יהודייה, לחשוב שאני מבין יותר טוב את העברית, שאותה אני לא יודעת כל כך, מאשר את התרגום לאנגלית. כן. תני לי דוגמה, אימי. פה אנחנו צריכים לדבר עם דוגמאות. את יכולה למצוא דוגמה? ורה, את מבינה את הבעיה של אימי? אני מבינה, וזה כל כך מובן לי, כי... אז תסבירי לנו, מה מובן לך? כל דבר שאם אתה יודע שפה של המקור, לא שיודע הכי טוב, אבל אם יש לך גם מקור וגם תרגום, תמיד זה קודם כל מהמקור אתה מקבל הרבה, ותרגום כן, זה כמו הסבר של המקור.
יפה מאוד, ורה. את מתקרבת למה שאני עוד מעט אגיד. אימי, כן. הבנת את הפירוש של ורה. היא מתקרבת קצת, כי את אומרת שאת לא יודעת כל כך טוב עברית, אבל את כן יודעת עברית, ומתוך מה שאת יודעת שזה לא מעט, את מבינה את המבנה הפנימי של המילה בעברית, שמיד מדליקה אור או מנורה, ואומרת, התרגום לאנגלית שהיא שפת אמי, לא כל כך מסתדר. זה נכון מה שאני אומר? כן. זהו. אז זה דבר אחד. אבל עכשיו, לי יש הסבר עוד יותר חזק. והסבר יותר חזק הוא, יש לנו כאן תופעה היסטורית יהודית יוצאת מהכלל. כי עברית ויידיש זוהי תרבות של ציוויליזציה אחת. יידיש... That's going to be my second question. מה את אומרת? Yeah. That was going to be my second... עוד לא גמרתי. רק רגע. כן? את רוצה לשאול בכל זאת עכשיו? מה? Anyway, you want to ask now, you can ask. Well, you know, I was going to ask before if it seems to me there's a big difference between myself coming from English to Tanakh and somebody coming from Yiddish, because Yiddish is, you know, it's like you started to say. So, Yeah, the big difference, there's biblical Hebrew in Yiddish. Yeah. Well, there's biblical Hebrew in Yiddish for one thing, and the whole culture is grown the same. Yeah. The whole culture is, you know, grown from the same. It's like it comes from the same root. Right. It's in the same. But I will say more. Yiddish. Yes. Is like a worm. אני עוד מעט אסביר מה אני רוצה להגיד. יידיש זה כמו תולעת. If you cut, I told you once, I think, if you cut parts of it, every part continues to live. Yiddish as a language is never, almost never, a composite, is almost never a simple root, but it's a composite of prefixing, suffixing, desinences, conjugation, different. The original, איך אומרים, גרעין באנגלית? גרעין? גרעין, seed. Seed. The original seed, yes, the original seed of every word comes never alone, but with a lot of addendas, prefixing, suffixing, כל מיני, so you never have in Yiddish the seed itself, which means that all these addendas directs you to a different
tiny meaning which departs from the seed, but is connected to it. I am doubtful, and Amy will say if I'm right or not, that in English you have such an elastic form of language. מה את אומרת, אמי? Oh boy. I don't think I know. Okay. I want to quote by memory a poem of Avraham Sutzkever, who speaks about what I said now. And as we know, Avraham Sutzkever is not only a great poet, but he made a lot of innovation in the Yiddish he uses, and he knows how to understand words in Yiddish in an original way. So in one of his poems, where he's describing, I don't remember the name of the poem. I think that he appears in one of a series he calls Epitaph. How do you say it in English? Epitaph? Can Amy explain us what is an epitaph, Amy? An epitaph. That's a good question. I always get that word mixed up. Okay. It's your gravestone. Okay. And there he describes how he was forced by the Germans, if I'm not mistaken, that it's in that series, how he was forced to hard labor, and how he was forced by the Nazis to dig a hole or a grave to work with the, איך אומרים עט באנגלית? שמשתמשים כדי לעשות... pen? A what? No, שמעתי. Do you mean? איך אמרת? Are you talking about feather? Like a pen? It? Not a pen, אלא מה שאת מכניסה לאדמה כדי להוציא אדמה. I didn't hear the word. With what you dig? A shovel. A shovel or an axe? A shovel. Let's say a shovel. Shovel. So he was forced to forced labor to open a grave or a pit with a shovel. And then he says, while doing that, the shovel caught a worm in two. כן? העט חתך, כן? תולעת בשניים, וראו איזה פלא. What a miracle. Every part continued to live. Now, the Yiddish language, as we did it many times when we are explaining a word, we try to put aside all the addendas and look where is the seed of the word. And what in the translation of the Tanakh, what the translator does,
איך קראנו לו? למשורר? כן, יהואש. מה שיהואש עושה, הוא מרכיב גרעין של המילה עם התוספות, with the addendas, in such a way that he opens a way for the translation of the Hebrew words. Maybe what I say is not enough clear. What I want to say is that because Yiddish is so elastic, when he translates a word in the Bible, he uses seeds of words which are not so much, but he adds to the seeds of words different addendas which make for him the translation as exact as possible of the Hebrew words. In the future, after we will finish with Shalom Aleichem, we will read some pages of his translation, and then we will have a lot of examples. Yeah. Now, I want to bring only one example of what Yehoash does, and he does a lot of things in his translation. One of the things he does when he translates a word in the Bible, he uses the whole gamut, the whole range of the Yiddish language during centuries. He also uses words which we don't use so much when we speak today or when we write today. But these are words we can understand. In other words, one of the aspects of his translation is that he renews the thesaurus of the Yiddish language, and he reminds us of layers of the language in Yiddish which we can understand, but maybe in modern Yiddish we don't use. And now I will bring an example. In Parashat Noach, when he translates all that happened with Noach and the Teiva, there is 3 or 4 words about what happened on the face of the earth. And it's written in the Torah, Al Pnei Ha'adama. These are words that Amy can understand and Vera can understand on the surface, on the face of the earth. How does Yehoash translate Al Pnei Ha'adama from the Torah into Yiddish? Someone can guess? Vera? לא, אני לא יודעת.
Okay. Amy? No. Amy should know more because she said that English is her mother tongue. Okay, so I don't know. You try to guess from your mother tongue? על פני האדמה? I don't think I should. Okay. I don't think I should. If I would be Amy, and if my mother would speak to me English, I would say, on the face of the earth. Face, זה כמו פני, פנים. So, even the English possibility is almost literal. But what, נכון, Amy? נכון. Okay. But what did יהואש? על פני האדמה, כן? I'm trying to remind, I know it, but in my old age, I have snaps of oblivion. כן. על פני האדמה, אויף, why? Would you like me to try to find it? How can you, yes. Okay, it will take me a minute. Okay. אויף דר, ואז המילה, ואז פונדר ארט. זה נגמר בזיכט. גזיכט? זה נגמר בזיכט. חסר לי החצי הראשון של המילה. Did you think of it? מה את אומרת? Did you remember? Only the second part of the word, which finishes with zicht. Let's see. The first part of the word, oif der, it is a word which we don't use every day, but it's understandable. You think you can find it in a couple of minutes? I might be able to. Let's see. על פני. מצאת במילה גזיכט? כן. מישהו אמר משהו? ורה, אמרת משהו? It'd be easier if I knew where. Let's see. On the face of the earth. Let's see. Oh. Und ist Okay. We should look after it. I know it and I remembered it and I said it to me to say to you, oif, משהו כמו אויף
dem Ansicht von der Erde, אבל זה לא Ansicht, זה משהו דומה. Now, Sicht, זה בא מזן, כן? לראות. וזוהי מילה שאומרים ביידיש בשביל פנים, על פני האדמה, על הפנים של האדמה. כן? זוהי מילה שמשתמשים ביידיש גם במאה ה-19, אפילו גם במאה ה-20, וזהו תרגום ישר של פנים. כן? טוב, אני אנסה להיזכר בדיוק, ואז אני אגיד. אבל מה אני רוצה להגיד? שכשאנחנו עוסקים בתרגום, מאוד חשוב לדעת ולהכיר את התרגום המילולי, the literal translation of a word. Afterwards, כן? I think I found it. מה? Let's see. Affengesicht von der Erde. איך כתוב עוד פעם? תגידי עוד פעם. Affengesicht von der Erde. Gesicht, right. Affengesicht von der Erde. I'm angry about myself. Gesicht in Yiddish זה פנים. כן? וזה השתמשו במאה ה-19 וגם במאה ה-20 כיום. אבל הרבה פחות. מה זה גזיכט? הווה, בואו וננתח את המילה. בגזיכט יש לנו שני אלמנטים. גה וזיכט. הגרעין, the seed is zicht. Ge is an addenda. In Yiddish, when we use an addenda ge, it means an array of the same thing. אוסף של, למשל, הגשיר. ביידיש גשיר זה כל האינסטרומנטים שאנחנו עוסקים בזמן האוכל על השולחן. הגשיר. או גוואלד. גם כאן יש שני אלמנטים. גה ווואלד. גה זה אוסף של צעקות. גמל ביידיש זה אוסף של קווים שמציירים משהו. מול, לצייר. הגה מראה על אוסף של. וזיכט, גזיכט, זיכט בא מזן, מלראות. אוסף של כל מה שרואה או נראה בבן אדם, הפנים, הפונים. Affengesicht von der Erde on the face of the earth. גזיכט זה פנים, על פנים ופייס באנגלית. מדהים, אני לא יודע להסביר את זה, אולי הם תעזור לנו. למה באנגלית זה כל כך מדויק כמו העברית בתנ"ך? I guess it's because we can, in English, you can use the word face that way. Right. But my question we know, but the question is why the translator into English uses in that way for al pnei ha'adama, which doesn't mean on the face, it means on the surface of. Right. Like our
our panim is the surface of what we are, here there is more than a literal translation. Ken, Amy. Now, I really don't know about this, but I'm wondering if the translator made a literal translation and then the word came into the language, into English with that meaning or with that possible meaning. Right. Because I think English got a lot of vocabulary from English translations of the Bible. Right. They're everywhere. So you are saying something very interesting, that maybe on the face of the earth comes from the translation into the English language. Yeah. Very interesting. Mm-hmm. So what I don't know see, for sure, but I think that's it may be a phenomenon. I guess there are much more examples of that. There are two directions. Well, for example, I have another example actually of that, which I'm pretty sure is for real. So I think in the King James it says that when God created Eve as a help meet for Adam. Meet, I guess, is an old-fashioned English word that means suitable, as a help that's suitable for Adam. But so now we have this word in English, helpmeet. A helpmeet. It's like a partner. And that's got to be from that translation. Today in English, helpmeet? Well, I mean, it's not really a modern word that anyone uses, but it would be. I think that would be in an English dictionary. Okay, so we can resume and say, that since the English language is also anchored on the Bible, because the English culture comes from a religious tradition. So we have it both ways. Maybe, yes, that we have it both ways. Okay. So we came to interesting conclusions. ורה, בשבילך, אני מתרגם לעברית בקיצור. אימי אומרת שאם באנגלית מתרגמים על פני האדמה בתרגום התנ"ך on the face of the earth, שזה ממש תרגום מילולי מהעברית, אנחנו הגענו למסקנה עם אימי שבגלל שהתרבות האנגלית היא גם באה מתרבות דתית, יכול להיות שהעסק פועל בשני הכיוונים, כן? שהתנ"ך משפיע, התנ"ך בעברית משפיע על האנגלית, והאנגלית משפיע מתוך תרגומי התנ"ך על השפה האנגלית בימינו. מה את חושבת, ורה? יכול להיות, לגבי תרגום לאנגלית אני לא יודעת. ראיתי שגזיכט זה מגרמנית העתיקה. יפה, תמשיכי. ומה פירושו? פנים. פנים. עכשיו, אם אנחנו, כמו שעשינו קודם, בגרמנית עתיקה, מנתחים את המילה גזיכט, כן? כמילה שבאה מגרמנית, אבל התקבלה ביידיש. אתם, אפילו אני, אולי פעם השתמשתי, זה ודאי בספרים, אמרנו, כשניתחנו את המילה, שיש גה, אוסף של, וזיכט, מלשון זן, לראות. אוסף של אמצעי ראייה, במילים אחרות פנים.
את הוסף דבר חשוב ורה, שזה ישר מגרמנית עתיקה, ומכיוון שאנחנו יודעים שיידיש נטויה עמוק בהתחלותיה בדיאלקטים גרמניים עתיקים, בחלק גדול ממילים משם משתמרים עד היום, אז יש לנו כאן a full circle. כן? פנטסטי. אני רק מצטער שאני לא פילולוג, כי יש פה תופעות, פנומנים של כיוונים, בכל הכיוונים, מגרמנית עתיקה ליידיש, מיידיש לאנגלית, מאנגלית, מדהים. כן. טוב. ואני מגיע סוף סוף למה שרציתי היום לדבר. שני המורים שלי, כן? דוב סדן, נתחיל בדוב סדן. אני חייב להגיד, לפני שאני מדבר על סדן, היה לי ולקולגים שלי שהיו תלמידים שלהם, זכות גדולה ביותר. כי היום הם אינם. ובמקומם, בחשיבות הגדולה שהייתה להם, אני לא רואה לצערי מי שממשיך אותם. אני רוצה להגיד דבר שמוכיח כמה שהם היו מיוחדים, גם סדן וגם שמרוק. אני אמרתי את זה הרבה פעמים, אבל לא בפורום שלנו, לא בקבוצת הלימוד. מתוך ההיכרות שלי בשני מוריי, שכנראה השפיעו עליי לא מעט, אמרתי הרבה פעמים, שגם דוב סדן וגם חונש מרוק, הם שלטו, הם הכירו ב800 שנים של תרבות יהודית. איך אני אומר בארמית? לאו מילתא זוטרתא, זה לא דבר קטן. תלכו תמצאו עוד פרופסורים וחוקרים ששולטים בתולדות תרבות של העם היהודי, לא רק במאה ה-19, לא רק במאה ה-20, 800 שנה. נכון, כל אחד מהם שלט ב800 שנה האלה בצורה אחרת. סדן היה מומחה גם לגמרא, גם לשפה העברית, גם לטקסטים ישנים בעברית, וכמובן ביידיש. פרופסור שמרוק, שהיה גם היסטוריון וגם חוקר ספרות, הוא שלט ב800 שנה של ספרות יידיש. ומתוך הידיעה הגדולה הזאת, שחוץ ממקס ויינרייך, אני לא יודע מה היה עוד אחד כזה, אנחנו התלמידים שלהם, היה לנו מזל גדול, כי גם אם אנחנו לא הגענו אפילו לקרסוליים, קרסוליים באנגלית, to the
ניז של הידיעות שלהם, אבל אנחנו ראינו כשקראנו את הספרים ואת המאמרים שלהם, איך הם חקרו, מה הם עשו, מה היה הקונטקסט הרחב, the wide context, the historical and the linguistic context of their work. והודות לסדן ושמרוק, אנחנו התלמידים יכולנו להבין שתרבות יידיש והתרבות היהודית בכלל develops, מתפתחת שלב אחרי שלב, והם היו אלה שלימדו אותנו איך השלבים השונים מצטרפים אלה לאלה עד לתרבות וציוויליזציה שלמה. נתחיל בסדן. אמרנו שדוב סדן נולד ב-1902, הוא נולד במזרח אירופה, לארץ ישראל הוא עלה, אם אני לא טועה, ב-1925. 1925. כבחור צעיר, בן 20 וכמה. כשהוא עלה ארצה, הוא כבר היה חבר אקטיבי, פעיל, של תנועת המזרחי הדתית. ובארץ, ואני מדבר בקצרה, כן? I don't speak about his whole biography. בארץ הוא הפך מהר לעורך הספרותי של העיתון דבר. העיתון דבר היה עיתון חשוב ביותר במדינת ישראל, וגם לפני המדינה, וסדן היה העורך הספרותי. איך הוא הגיע להיות ראש החוג ליידיש? כאשר רצו ב-1950-51 to found the Yiddish department, פנו קודם כל למקס ויינרייך. ומקס ויינרייך אמר, אני לא יכול לעזוב את ניו יורק, את ארצות הברית, כי אני אחד המייסדים של איבו בווילנה ובארצות הברית. אם אני עוזב עם העוזרים שלי, זה יהיה הסוף של איבו. ויש לי אחריות, I have a responsibility. אז הוא לא עלה לארץ והוא נשאר בארצות הברית. האדם השני שפנו אליו להיות ראש החוג ליידיש היה מרדכי שטריגלר, ניצול השואה והסופר ביידיש, ומי שלמד בישיבות וסופר ביידיש.
שהיה מרצה בישיבה יוניברסיטי, שטריגלר ענה שהוא לא מומחה לתרבות יידיש עד כדי כך שהוא יעמוד בראש חוג, ואז פנו לסדן. מי פנה לסדן? מי שהיה פרופסור חשוב באוניברסיטה העברית, היה גם מורה שלי, פרופסור רוטנשטרויך, שהכיר את סדן, והוא אמר, סדן הוא המועמד שלי. פרופסור רוטנשטרויך היה פרופסור לפילוסופיה, גם היה מורה שלי בחוג לפילוסופיה, והוא הביא את סדן לחוג ליידיש. מה עשה סדן כאשר הציעו לו להיות ראש החוג ליידיש? לפני סדן לא היה חוג, לא היה כלום כאן. דבר ראשון, ואני פעם סיפרתי את זה, ב-1951, הר הצופים היה, בהר הצופים היו חיילי צה"ל ששמרו על הר הצופים, אי אפשר להגיע אליו בגלל מלחמת השחרור, ואז דוב סדן אמר, אני רוצה, כי הספרייה הלאומית הייתה עוד בהר הצופים. במלחמת השחרור לא הורידו את הספרים. הסדן ביקש שהספרים ביידיש, נדמה לי שהיו זה איזה 400 ספרים ביידיש, שיורידו לו לאוניברסיטה העברית, החיילים, כשהם כל כמה שבועות מתחלפים החיילים היהודים, שיעשו קונטרבנדה ויביאו את הספרים ביידיש, והוא קרא את כולם. כך מספר סדן עצמו. וככה הוא התכונן להיות ראש החוג ליידיש. מתוך הידע העמוק והגדול שלו, בשיעורים שלו בחוג ליידיש, אנחנו, איך אומרים היום בעברית, נשנשנו מרוב גנשת. שמענו והוא דיבר על כל מה שנוגע ליידיש ולספרות יידיש, ובו בזמן, כשהוא לא נתן הרצאות בתחום, הוא כתב מאמרים. פעם אמרתי לכם, נדמה לי שיש איזה 7,000 מאמרים, שחלק לא קטן מהם מאמרים על לשון יידיש, ועל ספרות יידיש. וחלק מזה הוא אסף בספרים שלו. אפשר להגיד שדוב סדן לא רק הקים את התחום הזה של חקר יידיש במדינת ישראל, אלא הוא נתן לזה כמה כיוונים חשובים, שמי שאחר כך עבד, או בו בזמן עבד איתו, כמו פרופסור שמרוק, כן? המשיכו את הקו של להסתכל על לשון וספרות יידיש בצורה הרחבה ביותר,
מבחינה היסטורית, ובצורה האינטגרטיבית ביותר לתוך התרבות היהודית, והקשר עם העברית ועם התלמוד. היה לנו מזל שכתלמידים של החוג ליידיש קיבלנו מבואות והצצה לתרבות היהודית הרחבה בכל הדיסציפלינות שלה. היום אין דברים כאלה. לא שהפכנו לחכמים גדולים כמו סדן, שפעוק, אבל הבנו איך צריך לחקור את התרבות היהודית ביידיש, שאסור לבודד אותה מהדו-לשוניות. הדו-לשוניות בעם היהודי הוא דבר עתיק ביותר, ואי אפשר לחקור את התרבות העברית בלי תרבות יידיש, ולהפך. ועל זה אני רוצה להגיד משהו שקשור לתרגום של יהוש. יש חוקר, היה חוקר, כבר לא חי, בשם שלמה נובל, דוקטור שלמה נובל, שעבד במכון איבו בניו יורק. כשהייתי בניו יורק שנה שלמה, פגשתי אותו, כל מי שעבד אז באיבו, ולדוקטור שלמה נובל יש ספר חשוב ביותר למה שאנחנו מדברים, התרגומים של התנ"ך ליידיש. הספר נקרא טייטש חומש. מישהו שמע ביטוי כזה, טייטש חומש? אימי? מה את אומרת? No, I don't think so. אוקיי. ורה? No, I don't know. כן. וורה, מה את אומרת? אני לא שמעתי. אוקיי. יש לנו, בשם הספר של דוקטור שלמה נובל, יש שתי מילים. חומש, והמילה הראשונה, טייטש חומש. הספר הזה הוא מחקר יחיד במינו, סוג של מילון, איפה שחלק גדול, לא הכל, חלק גדול של מילים עבריות בתנ"ך מוסברות איך תרגמו אותם ליידיש בחיידר. כן? זאת אומרת, לוקחים את הספר הזה, מי שהופיע ב-46 אחרי השואה, ומילים בתנ"ך עם ציון הפסוק מקבלים את המקבילה שלהם ביידיש. חלק איך אמרו אותם בחיידר וחלק איך בתרגומים הישנים, אבל ככה תרגמו בחיידר את המילים. נדמה לי שיש כ-400 מילים, זה לא הכל בכלל, אבל זה חלק גדול. ומי שמסתכל במילון הזה, רואה מיד שהתרגומים
של המילים מהתנ"ך כל כך מוכרים לנו היום, כי כמו שאמרתי קודם, התרגומים ליידיש, בנויים ממילים גרעיניות ביידיש, פלוס פרפיקסים, סופיקסים, כל מיני אדנדות. אבל ברגע שאתה מזהה, when you identify the seed of the word, you immediately get a notion of what it means. וזוהי אחת הסיבות שאם יידיש היא שפת האם שלכם, התרגום של המילים בתנ"ך, אתה מרגיש אותם יותר קרוב להבנה שלך ולידיעה שלך. אבל עכשיו אני רוצה להגיד כלל חשוב ביותר בתייצ'חומש. בחדר, כל מילה מהתנ"ך בעברית, אותה מילה מתורגמת באותה צורה תמיד. וזה כלל מעניין וחשוב. זאת אומרת, התייצ'חומש בחדר לא נכנסו לניואנסים, הבדלי משמעויות, אלא התייחסו תמיד לגרעין של המילה. והתרגום הוא תמיד אותה מילה, אותו תרגום. כן. כן. השעה 7:23. טוב, יש לנו עוד 7 דקות. אנחנו התחלנו עם סדן. נעבור לשמרוק. הכל בקיצור. אבל לפני שעוברים לשמרוק, כבר לא נגיע היום לשמרוק. אני רוצה להביא דוגמה של מחקר שסדן עשה, מחקר אחד מתוך 7,000 המאמרים שלו. האם אתם מכירים בשפה העברית ביטוי נוח ב7 שגיאות? ורה? ורה? את שומעת? לא, אני לא מכירה. לא מכירה. אימי, שמעת פעם שאומרים הוא כותב נוח ב7 שגיאות? לא. לא. אז אני מודיע לכם שיש מחקר מקסים, אילוסטרציה מה זה מחקר ביידיש. עד היום, אדם שכותב בהרבה שגיאות בעברית, אומרים הוא כותב נוח ב7 שגיאות, ואז אני שואל איך זה יכול להיות, הרי נוח כותבים ב2 אותיות. איך אפשר לעשות 7 שגיאות ב2 אותיות? יש לכם ניחוש? למה כשאדם כותב עם הרבה שגיאות אומרים הוא כותב נוח ב7 שגיאות?
ורה, אמי, לא. אוקיי. אז לא, אני, מה? למה את צוחקת, אמי? I don't know. אוקיי. כי זה נראה אבסורד, כן? אז אני אומר ישר את חלק מהתוצאה של המחקר של דב סנדן. וכל דובר עברית יודע, הוא כותב נוח בשבע שגיאות, הוא לא יודע לכתוב עברית. התוצאה, דיונטרשטשורי, התוצאה הסופית של המחקר של סדן על נוח בשבע שגיאות, היא שזה בא מיידיש. אבל גם ביידיש אתם לא תבינו למה, כי ביידיש כתוב, שרייבט, הוא כותב, נויח מצ'זיבן גרייזן. גרייז זה שגיאה. שרייבט נויח מצ'זיבן גרייזן. זה נראה כמו אמירה הומוריסטית, שהרי משתי אותיות נוח, נון וחטא, איך אתה יכול לעשות שבע שגיאות? אז כאן רק מתחיל המחקר. דב סדן, כדרכו במחקר בלשון יידיש, עשה את הדבר הבא שאף אחד אחר לא יכול לעשות. כמה זמן יש לי? השעה 7:27. 3 דקות. טוב, אנחנו כנראה נתחיל בפעם הבאה עם פירוט המחקר, אבל מה הוא עשה? הרי רק דב סדן במאה ה-20 היה עושה מה שאני אגיד עכשיו. אנחנו ידענו שאחרי שהוא גומר הרצאה והולך ברגל לרחוב ביאליק 3 בבית הכרם, חוזר הביתה, בשולחן הכתיבה שלו יש לו מצד שמאל ערימה של ספרים. כל מיני ספרים, בכל מיני שפות, שקשורים לתרבות יידיש, או תרבות יהודית. אחרי שהוא היה יושב כמה שעות, הערימה בצד שמאל של הספרים עוברת לצד ימין בשולחן. עם הבדל אחד גדול, סדן היה קורא כל ספר שבא לידו עם עיפרון ביד, ותוך כדי שהוא היה קורא, הוא היה מסמן פתגמים ביידיש. כל פעם שהוא ראה פתגם ביידיש, או שבא מיידיש, הוא היה מסמן, נדמה לי, האות פי או משהו כזה. ולימים הוא בנה הוא בנה כרטסת. כל מילה כזאת, כל פתגם, באיזה ספר זה מופיע, באיזה עמוד. ובבית שלו היה לו אלפי פתקים של פתגמים ביידיש, והיום זה נמצא באקדמיה ללשון העברית, הארכיון הזה של סדן. ובאחד הפתקים הוא מצא בכל מיני מקומות האידיום הזה, הפתגם הזה, נויח מצ'זיבן גרייזן. אבל היה לו בדיוק באיזה ספר ובאיזה עמודים זה מופיע. ואז הוא כתב מאמר, מה זה נויח מצ'זיבן גרייזן? והמאמר הזה נכנס לאחד הספרים שלו בעברית, ומה הוא כתב שם ומאיפה זה בא?
ביום שני הבא. תזכירו לי, כן? שלא אשכח. Okay. יש פה שאלה או משהו לפני שסוגרים? I תודה have a רבה. question about Gezicht, but כן. if it's too long, we can do it next week. But So, write it my to you question and don't is- forget it. Don't forget it. בסדר? Oh, okay. Okay, next week. Good. אוקיי. בסדר גמור. אז תודה רבה לכם, Okay. ולהתראה ביום שני הקרוב. תודה רבה. בבקשה. תודה רבה. להתראות. להתראות. תעלי את זה, ולמי שלא היה היום, מי שירצה יוכל לשמוע את מה שדיברנו היום. להתראות. להתראות.